היי, ברוכים הבאים לסטודיו לפילאטיס של אדי ועדי. אני רוצה לעבור איתכם על כמה דברים סופר חשובים לפני השיעור הראשון שלכם ולפני האבחון שלכם. אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים קודם כל לדעת עליו זה שאנחנו מתאמנים על מכשיר שקוראים לו רפורמר. רפורמר זה מה שנקרא מיטת פילאטיס. יש לנו עוד מכשירים בסטודיו שאנחנו עובדים עליהם, אבל לצורך האבחון והשיעורים ברמה 1 אנחנו עובדים בעיקר על הרפורמרים, אז בואו נעשה היכרות קצרה ואפקטיבית כדי שלא תרגישו שאתם לגמרי לא יודעים מה קורה מימינכם ומסביבכם שאתם מגיעים לשיעור הראשון שלכם ולאבחון. זה גם יחסוך לנו זמן ונוכל להתרכז באבחון ביכולות שלכם ובגוף שלכם. אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים לשים לב ברפורמר זה לשים לב שזה בעצם מיטה והיא בנויה משני קצוות. בקצה אחד יש לנו את הקפיצים ואנחנו תכף נדבר עליהם ואת הבר, ובקצה השני יש לנו את המשענת ראש ואת הרצועות. בואו נתחיל לדבר קודם כל על הקצה כאן שנמצא פה עם הקפיצים. לקפיצים יש צבעים ולכל צבע למעשה מסמל התנגדות. הצבע הירוק זה בעל ההתנגדות החזקה ביותר, אנחנו נקרא לו 1.25. האדום הוא הבא בתור, הוא 1, הכחול הוא חצי והצהוב הוא רבע בהתנגדות שלו. אפשר גם לראות זה לפי העובי שלהם, וזה מאוד פשוט. בכל תרגיל שאנחנו עושים, המדריך שעובד איתכם פשוט יאמר לכם בכל תרגיל איזו התנגדות לשים. לצורך העניין, עכשיו אני רוצה לשים את כל הקפיצים, חוץ מקפיץ אדום אחד. שמתי אדום, כחול, ירוק וצהוב, אני סוגר את המכסה. והשלב הבא זה להבין איך הבר הזה פועל. אז בסטודיו, הבר, יש לו פה את שני הצדדים האלה, את הידיות האלה, אני יכול ללחוץ עליהם והוא יכול בעצם לרדת. יש לו כמה שלבים שהוא יכול לרדת בהם, ויהיו תרגילים שבהם הבר יהיה למטה עד הסוף, יהיו תרגילים שהבר יהיה למעלה עד הסוף, ויהיו תרגילים שהוא יהיה גם איפשהו באמצע. זה הכל עניין של תרגיל והתאמה לצרכים של כל מתאמן. בקצה השני של המכשיר יש לנו את הקוטפות, את משענת הראש ואת הרצועות. אז אנחנו נתחיל מהקוטפות. הקוטפות אנחנו משתמשים בה כנקודת ציון. אנחנו נגיע לזה בהמשך. משענת הראש יש את היכולת להוריד ולהרים אותה. יש מדרגה מאחורה. אני בסך הכל, גם כשאני שוכב על זה, אני יכול להביא את היד מאחורי הראש, להחליק את המדרגה ולשטח את משענת הראש. עכשיו אני רוצה דווקא להגביה אותה, ויש את הרצועות שיושבות כאן. תשימו לב שהרצועות יושבות, אם זה הראש שלי, בדיוק בקו רוחב של האוזניים. אז אם אני מושיט את הידיים שלי בשכיבה ומנסה לגעת באוזניים, אני אגיע לעמודים. אם אני אגיע לעמודים, אני אמצא את הרצועות. יש לולאה גדולה ויש לולאה קטנה. לפעמים הלולאות הגדולות הן יותר לרגליים, ולפעמים הלולאות הקטנות הן יותר לידיים, אבל זה גם יכול להשתנות. אז אחרי שסידרתי את המכשיר לפי התרגיל ולפי ההתאמות שהמדריך אמר לי, השלב הבא זה לשכב על הגב. בדרך כלל שיעורים מתחילים במה שנקרא footwork, שזה בעצם תרגילים, סדרת תרגילים שנעשית בשכיבה על הגב. המעבר לשכיבה ובחזרה לישיבה הוא דבר שאנחנו משתמשים בו לאורך השיעור כל הזמן, כי אנחנו צריכים לעשות תרגיל, לעלות, לשנות הקפיצים, להוריד, להרים את הבר, להביא עוד ציוד ולחזור חזרה אולי לשכב או לעבור למנח אחר. אז הדבר החשוב ביותר זה ללמוד איך אנחנו שוכבים בצורה בטוחה ומהירה ויעילה על הגב ואיך אנחנו יושבים בחזרה. אז האופן שבו זה נעשה זה בצורה הכי פשוטה בעולם. אני מתיישב קודם כל על הקצה הקדמי ביותר, אני ממש על הפינה, אפילו לחי אחת של הישבן שלי היא באוויר ולחי אחת היא ממש על הקצה. למה? כי אני צריך לשים את המסגרת של הגוף שלי שתיכנס בדיוק לתוך המסגרת של המיטה, וכדי שזה יקרה אני חייב להיות בקצה, אחרת הכתפיים שלי יהיו איפה שהמשענת ראש. אז דבר ראשון שאני רוצה לעשות, אחרי שהתיישבתי על הקצה, זה לקחת את היד הנגדית, זאת שרחוקה מהכותפת. אני יודע שזה מרגיש רגע מסובך, אבל זה נורא אינטואיטיבי, כי אני עושה גלגול צד. אני מניח את היד שלי על הכותפת שקרובה אליי, עם היד הרחוקה. אני משחיל את היד השנייה מתחתיה, ואני נשכב על הצד, ואז יש לי פה ציר שאני יכול לייצר כדי להתגלגל ולהגיע לשכיבה על הגב. אם אני רוצה להתרומם מפה, כשסיימתי את התרגילים, אני רוצה להחליף קפיצים, לעבור למנח הבא, להביא ציוד. אותו דבר בדיוק, אני קודם כל מטה את הגוף על הצד, עם הרגליים, אני מטה את האגן, אני נשכב על הצד, אני ממש מסתכל עכשיו הצידה, שולח את הרגליים לרצפה, ושוב, יש לי פה ציר ויש לי פה כוח מהידיים, מהמרפק ומהיד, כדי להתרומם ולעלות לישיבה. ואז מפה שוב נגיש לי לשנות קפיצים, להוריד ולהרים את הבר למה שצריך, לתרגיל הבא, ואם הוא שוב בשכיבה, פשוט מאוד, חסכתי המון זמן, נשכבתי בחזרה.